אוקיי. וממילא לא שייך בנקודת האמת להגיב צד אחד יותר מאשר צד אחר. יפה. והאמת... איפה אנחנו? מזככת את האדם. בעמוד 305 למעלה. והאמת מזככת את האדם. שלא יעדיף צורה אחת יותר מאשר צורה אחרת. שאז ממילא טוב לאדם. תסתכלו איזה יופי. האמת מזככת את האדם. כשאתה מחפש את האמת, אתה אומר, לא חשוב לי האינטרס שלי, חשוב לי מה האמת. זה מזכך אותך, שאתה לא תעדיף דבר אחד יותר מאשר דבר אחר, ואז ממילא נהיה לך טוב באמת. תסביר אתה. בן אדם, כאשר הוא שואל שאלה, או מסתכל, או מתבונן במשהו, אז אם הוא בעצם אולי בצורה אחת על הצורה אחרת, בעצם מסתכל על כל פיפטי, או מסתכל מה שקבל לב נקי על משהו, וישאל את השאלה באמת, אז מהמקום המזוכח הזה יהיה לו באמת או באמת. יפה. הרעיון הוא שהאמת היא הקונטרה להעדפה של הצורות. אתה לא מעדיף את הצורה הזאת או את הצורה הזאת, אתה מעדיף את האמת. ולכן האמת משחררת אותך מזה שאתה רוצה להעדיף את זה או להעדיף את זה. האמת זה האחד? האמת פירושו כפשוטו מבחינתך. עכשיו אומרת, אני רוצה לדעת מה האמת, אנשים מבולבלים היום בגלל. הלאה. תמשיך אתה. אוקיי. לא, אני רואה להגיד לך. בעיקרון, כשאת כפשוטו מחפשת את האמת, זה גורם לך, בסופו של דבר, שהכל יהיה טוב בעינייך. בפשוטו. כשאת אמיתית עם עצמך ביום-יום, בחיי היום-יום, וזה גורם לכך שהכל העולם יראה בעינייך מושלם. כיום יש לך עדפות. כל פעם למשהו או למשהו? לא, לא, תלך על העדפות. לא, תלך על האמת. את אמיתית עם עצמך כחוט השערה, את לא משקרת לעצמך בשום דבר. בשום דבר, בעולם. אני כבר שוכל, אני משקרת, לא? לא, עכשיו את משקרת, לא? זה הרבה שאני לא יכול מקרה. לא, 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 לא בזה. לא, לא, לא בזה. בדברים ביום יום את משקרת. שאת לא מרוצה ממשהו ואת אומרת שאת מרוצה, זה נקרא שאת משקרת. זה דוגמה. כשאת לא מרוצה, ואת אומרת שאת מרוצה, זה נקרא שקר. זה לא משנה במה היא אומרת. אם אני לא אומרת. אה? אם אני לא אומרת. לעצמך. אה? למה שאני אגיד לעצמי? עכשיו נגיד רע לך במשהו, ואת אומרת, עזוב, לא רע לי, לעצמך, בלב. זה נקרא שאת משקרת לעצמך. או אם טוב לך, ואת אומרת, עזוב, זה לא טוב, לא טוב. הכל לטובה. אולי זה כן טוב. לדוגמה, אולי שמרת נגיד הכל לטובה. לא, זה לטובה, זה לטובה, זה שקר, מה את יודעת שזה לטובה, למה משקרת?